מה שעשינו ביומיים האלה זה נקרא אימון מפקדה משימתית של מג"ב ירושלים. אנחנו מכינים את השוטרים להתמודד בהפרות סדר רב זירתיות באזורים נרחבים מאוד, מרמת הצוות של 7-8 שוטרים עד לרמת יחידה ואחר כך פלוגה, ובסוף הדבר ביום, בסוף היום מתרגלים 300 שוטרים בפיקוד של ניצב משנה שידע לשלב את כלל הכוחות. אנחנו נערכים לתת המענה הטוב ביותר שלא יהיו נפגעים. אני יכול להגיד שכרגע לאחר יומיים אינטנסיביים של אימונים ואחרי ידע עשיר גם ברמה של בסיס ההדרכה במגמת הפס"ד, שהכוח כרגע מוכן וערוך לקראת האימון המסכם, לקראת המשימות ולקראת תרחישים השונים בכלל בתוך השטח.